שלום לכולם חברים, כאן אילי פרנץ בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו משחקים קונטרול יורופ. זה משחק של ארצות, אתה צריך לכבוש ארץ. בוא נלך לוורד סרבר. אנחנו משחקים פה בוא נשחק עם סינגפור. סינגפור הכי טובה. אני קוקט, אני לא יכול לשחק. טוב, אני אחליף מדינה. Go to the main server. בוא נלך בוא נלך בוא נלך Europe mode. סליחה. יש אוקראינה, יפן עמד. מוסקו, היי, מוסקו, לא, בוא נראה. אסטוניה, נראה לי ככה אסטוניה, ויכבוש את לטביה. אין פה לטביה. יסרסקי! אנחנו הולכים לכבוש את פינלנד. אין פינלנד, נכון? אנחנו הולכים להיות נורווי ולכבוש את סווידן. סווידן, קוסקוס. יא קוסקוס קטן של... טוב. Let me cook, buddy. I swear, let me cooked. I play Norway. And then he cooked. Because he absolutely noob. Bro, he's absolutely noob. אוקיי, יאללה, להתחיל מלחמה! אלוהים ישמור, איזה קרינג'. יאללה, להרוג, תתחיל, יאללה, תהרוג, אין לך גם ככה סיכוי. בסדר, מקסימום עשו על 2v1, ברור סקנדי שבור שם את כולם. יש סרסקי, לא, למה אתם עליי? יא בני זונים. יא בני זונים קטנים. שמה זה אוטיסט. וזה שלנו. ריבונה. מה הם חושבים שהם בכלל? אני הורג לטלי את שניהם ודנמרק. דנמרק לא כזאת טובה. שמור, דנמרק ממש לא טובה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, יאללה, תעזור, בד בוי. אנחנו הולכים לכבוש את זה. לברו הולך למות לפני שהוא יכבוש את השטח הזה. איך אני עושה ליטרלי 2v1? what the fuck? איך זה הגיוני אפילו? יש דנמרק הולכת להיות של הולי ראשן אימפריה. יש גם את נדרלנדס ובלג'יום, אבל כל החלק הזה של ספרד, אלוהים, מה? יש להם גבול? אז זה הגבול שלהם. ואיטליאן אמפייר, זה איטליאן אמפייר. אני לא הולך לתקוף את ספרד. If they want מכות, I will kill them.
ברוסקי. אומייגה, איזה גרוע. בוא נשים פה את זה. קוזי הומו. Broski, what do you mean? What do you speak English? לא יכול לזה. טוריפיטרובי בורבלו. טוריפיטרובי בורבלו. נילו ליलो ליטון טון טון סה. בוא עושה אליי. אני עם... חייב להגיד להם ש... אלוהים. יאללה. יש! יש! אני אלה עם ספיין. אלה עם ספיין. ספיין עם אלה. אלה עם ספיין. איזה מלך! מה? אני לא יכול. חזתי. לא. לא. אני חייב עזרה, ספרד. חיון החיילים. די, אבל זאתי לא עוזרת לי. בסדר, אני לא צריך אף אחד. די, אלוהים. די, למה? למה הם? רק לא הם. יש... let's go. אף אחד לא יכולה עליי, אף אחד. אני מקום 7 ואיכשהו הם לא מנצחים אותי, what the fuck. אוקיי, יאללה, לך למסע. יאללה, אוקיי, אומייגאד. סובייט אוניון. אם אתם יודעים מה זה אומר. אני חלף הסמוראי. סווידן אכלה אותה.
סווידן ליטרלי אכלה אותה, הם קוקט. הם ליטרלי קוקט, אני גם יכולה את פינלנד. חייל של 5,000 יכול להרוג חייל של מה במשהו 1,200 במשהו. יאללה, פליז, תכבוש. הטנק שלך לא יעזור, גאון. סגור, סגור. סגור, סגור. הם הולכים להצטער על זה. הם ליטרלי הולכים להצטער על זה, אני לא צוחק. טוב, אבל אחי... I have an idea.